אחי חייל, כתבה ריקי וקן. יש לי אח חייל, הוא לובש מדים של צהל, וכולם אומרים איך הוא גדל, איך הוא גדל. צבע הזית מחמיא לפניו, הוא נושא נשק עכשיו על הגב. אח שלי חייל, עכשיו הוא בצבא. כולם מבקשים תשמור עלינו ועל עצמך. תזכור שהכל לטובה. לומדו ללחום, לומד לשרוד בקור ובחום. ואני חושב עליו כל היום. האם הנעליים לא לוחצות? האם הוא נרדם לפני חצות? האם המדים נוחים? ואיך זה להיות רחוק מהבית? מקווה שלא קשה לו מדי. מקווה שגם הוא חושב עליי.